שלישי, בסדר, כי תצא שנת תשפ"ו, כבר אני חוזר, אם ירצה השם בלי נדר, על סימן שפ"ו, אפס קצהו כמובן, אבל לא לפני מעשה. אבל חנן, אני כבר אומר את המעשה. אבא עליו השלום, לפני 60 שנה, חזר הביתה. ביד שלו היה ספר חוכמה ומוסר, שמחה זיסלי, דמית קרא סבא מכלא, ספר ישן. אז לא היה ספרים, חזר ספר ישן, יד שנייה, הזקן שלו היה בפנים, ספר יד שנייה, חוכמה ומוסר. הוא אהב את הספר. טוב, אני לא בקיא בספר הזה, לא יודע ככה איך פותחים, אבל סבא מכלא, הוא אמר, מנוחת הנפש, כלי למידות. משהו לא יאומן. מנוחת הנפש, כלי למידות. אתמול ביום שני יש איזה, כביכול בית תורה, לא שואלים אותי שאלה אחת בהלכה, זה רק דיבורים בעלמא. הגיע אחד שהוא כך וכך, שואל אותו מה המידה הטובה ביותר, אומר לי עין טובה. אמרתי לו, נכון, אבל הסבא מכלם אומר, מנוחת הנפש פירושו עין טובה גם על האדם עצמו, גם על העולם. מה שקרה, כל עין טובה. זה מנוחת הנפש, זה עין טובה בצורה מוגברת. עד כאן דברי כיבושין, אלול. אמנם רבי ישראל מסלנט אומר פלצות. פלצות עכשיו לא בעניינים. רבי יצחק פה מומחה בעניין. אבל מנוחת הנפש לפני ואחרי. טוב, עכשיו, מעשה באחד שרצה להתעשר. ידוע לכם שמנהגנו כאן ירושלים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו לבנות מתחת לאדמה. זה אחד אומנם שיש לו דירה בביתר, אז הוא בנה דירה, החליט לבנות מתחת לאדמה. הביא טרקטור, הביא קבלן, חפרו. קבלן אומר לו לחפור עוד, ודאי. אחרי שהוא ראה שכבר יש לו, נניח, אני לא מדייק, כי אני לא זוכר, יש לו מה שנקרא גודל של דירה, אמר לקבלן, נו ומה, בוודאי עוד. מה שנקרא, הרחיבי מקום מהלך, יש בזה פסוקים ומאמרים וכו' וכו'. פתאום התמוטטה מרפסת. אני לא יודע בדיוק איך המרפסת התמוטטה, אבל הבניין עומד על האדמה, אתה מוציא אדמה, ואז הוא היה מוכרח למכור את הבית שלו, כדי לייצב את הבניין ולהחזיר אותו לאיתנו שלא ייפול, שלא ימות. הגיע דין תורה, לא אצלנו, לא בית חוקת משפט, היה דין תורה. בדין תורה טען האברך ואימו טוען רבני בדרגה גבוהה מאוד. אומנם לא בדרגה של רבי יצחק, גם בדרגה גבוהה מאוד. טוען רבני אמר, הקבלן צריך לשלם כל הנזקים. מדוע? מה הוא שובר מרפסות? אמרתי לו לחפור. אמרתי לו לחפור בגלל שיחפור. זה העבודה שלו. אבל אם הבניין ייפול או לא ייפול, זה עניין שלו. אמר הקבלן בטענת נגד, הוא אמר שאני אחפור, חפרתי, אני לא אדריכל, לא מהנדס, אני בסך הכל קבלן, הוא אמר שהוא קבלן חדש, אמנם הוא לא אמר את המילה חדש, אמר טירון, כך אמר, טירון. אבל קבלן חדש, קבלן חדש, ממנו הוא פטור. בית הדין זיכה את הקבלן. למה וכולי, אני צריך, לא הייתי בסיפור. כרגע לטעמי, אני חושב שאברך זכאי, אבל לא בעניינים. אומר רבי יוסף, השתמיתתם ממני מרנה ורבן רב קיוויגר שכותב. כמה זמן זה פטור? הפועל פטור. איפה אצלנו? כן. הוא מדבר על הבנאי והסתה. כן. ומי פטור? הפועל הפועל, ששבר את הקיר. שבר את הקיר, כן. זה פטור בכלל שזה שכרו לסתור, והוא עושה כמו ששכרו.
אומר, אם לא שהיה מחמת המכה שיקראו בכוח גדול וביד חזקה עד שיפול צד אחד ואז חייב. אם זה מחמת המכה ממש שהיא הייתה בצורה גדולה, אז זה הקבלן חייב, אבל אם זה בגלל שאמרת לשבור ונשבר... אומר רבי יוסף, שאם הוא היה סוחר פלסטינאי, או סינאי, או תאילנדי, אם הוא היה סוחר פרחחים כאלה, והיה אומר להם להכות, אז זו אחריות עליו. אבל הבאת הראיה מרכיבי גר שמתאימה לפועלים, אבל קבלן על שבקיא בחדרי חדרים, בקיא בבלטות, הקבלן צריך לדעת. זה נקודת הוויכוח, יישר כוחו, תודה רבה. שלום וברכה, היום יום שלישי, לסדר כי תצא. יש שיטות בראשונים בדיני גרמה. רמב"ם ומרן, רצווה, הראש, לדעתי 3 שיטות יש בגרמה וגרמית. נגיד את השיטות. שיטת הרצווה, וכך פוסק הרמה, ראינו את זה היום. כל נזק שאדם גרם לשני, זה מצוי, חייב בגרם. אומר חנן, כל הנזק... מה? מה? השח זה עוד שיטה. השח זה הרצווה, והוא נצמד רק למקרים שכתובים ברצווה. שאני צריך לחזור עליהם כמה פעמים. שאלה מה חכמים גזרו? חכמים גזרו על שכיח או חכמים גזרו על כמה מקרים? כן, האם חכמים גזרו על שכיח, או חכמים גזרו על שכיח של אותו זמן והשכיחים לא משתנים? איזה גרם השכיח היום? רב דובי, הרצווה, שיטת הרצווה מובאת בתוספות בפרק לא יחפור בדף כ"ב עמוד ב', מובאת ברמה לקמן כהלכה למעשה. שיטת הרצווה שחייבים בכל גרמה שמצויה. רבי יוסף, איזה גרמה מאוד מצויה היום? איך? צ'ק חוזר? מעניין, הנה, רבי צריך אומר, צ'ק חוזר. מה? צ'ק חוזר, אין כיסוי. זה גם לא מצוין, יכול להיות? מה? לא, זמן הים לא מצוי. זרק מטבע סיפור מוזר ביותר, בלי להגביה זרק לים, איפה ים? אז יש לנו ים בכלל? אין ים. אין ים. תן לכם דוגמה של היזק שני שהוא מצוי. רבו אישה, בוא תשמע היזק מצוי. בוא קבל היזק מצוי. לא יהיה לך, ברעיון, בסיפור. אני אתמול פגשתי, דיברתי על הסיפור הזה. 2 חסידי חב"ד השתדכו. חב"ד? לא. השתדכו 2 חסידי חב"ד. נו, החתונה בדרך כלל בחב"ד זה שנה אחר כך, אני חושב, שאני לא בעניינים. חסידויות לוקח שנה, 100 אירוסין. עד החתונה לוקח שנה, תולה ניסית ביום הרביעי, נותנים לה זמן, הגיע הזמן ולא ניסו. בחב"ד, שנה. עד כמה שאני בעניינים. והנה, החתן אומר לכלה, עומד להיות שליח, אבל לא ודאי. חב"ד צריכים להיות שליח. שליחות. הוא אומר לה שהוא רוצה להיות שליח במקום שנקרא גוונקנטל. זה רבי יצחק יכול להגיד איפה זה. זה משהו שכבשו האמריקאים במלחמת העולם השנייה ליד הפיליפינים, באוקיינוס. אחד מאיי האוקיינוס. זה מקום שאין שם כלום. מקווה יש שם מכל הצדדים, אבל אין שם כלום. אומרת לו ההיא, תשמע, אני רוצה לראות את ההורים, שם זה מקום שנקרא, מי שהולך לשם הכל בעיה. אומר גברתי, זהו, זה מה שהחלטתי, שליחות חב"ד בגוונקנטל, משהו כזה, זה משהו באחד האיים. איש שלא רואים אותו. ההוראה הייתה של בית הדין, שהאיש הזה נקרא שהוא מבטל את השידוך. הוא מבטל את השידוך, כי הוא המציא פה המצאה שהיא לא המצאה בסדר היום הרגיל, ועליו חיוב תשלום כל ההוצאות. רבי יעקב, ביטול שידוך, לא יהיה, הכל בסדר, מצוי או לא מצוי? יש מקום להגיד, זה נזק מאוד מצוי. מה שקרה, היו דברים מעולם? לא יהיו, היו. ממילא יש שיטת הרצוות,
שכל נזק שהוא מצוי צריכים לשלם. רבי יוסף זה אומר, שיטה שנייה. אצלנו כן רוצים להתפרץ בכל העולם. גם כאן, במקום ש... 4 מטוסים ו8 ימים ואין... לא בדין גם. אוכלים רק ירקות כל היום ודגים, ירקות ודגים. מה? לא בדין גם אנחנו חייבים אותם. כמו שדברים, כל דבר כזה. רגע, מה? גרמה לשלם את הוצאות השניצלים. לגבי בושת לא דיברתי. האמת היא שבאמת הערך של המשודכת ירד. ברגע שהיא ביטלה שידוך, הערך שלה ירד. רבי יצחק, קהילות קודש חסידים, כמה נותנים על בת? 600? הערך שלה ירד על כל פנים. טוב, זה הרצווה. מה? לא, כל נזקי שכנים, לפי השיטה שלו. מעניין, בא רבי יעקב, אומר לי דבר שהוא יפה מאוד, אני לא יודע למה לא להלכה למעשה. כל נזקי שכנים. בוא נאמר ככה, נזקי שכנים, מה שפתחתי היום את הדברים. משהו נוזל למעלה, התקלקלו הארונות. אז בשביל אני לא יודע, שוגג, השחר הפוסל ושוגג, השחר הפותר, אבל אם זה היה מזיד, אולי באמת צריכים לחייב על גרמה, לפי הרצווה. רבי ישראל, מעשה רבי ישראל. בקוף לא נהיה שולחן ערוך ומשתי דעות, מי שלא הרחיק והגדיר את דילאי והזיק. למה פותר? זה בגלל גרמה, אבל... לפי זה יוצא שגרמה במזיד יהיה חייב. זה מצוי היום נזקי שכנים. היה באשדוד מעשה בזקן אחד שאברך הרחיב את דירתו ב-60 מ"ר, 60 מטר מרובע. האברך הזקן הלשין אותו ללסרה, ראש עיריית אשדוד. באו עיריית אשדוד, הם ונשיהם וטרקטורותיהם וכליהם וכו', שברו לאברך את הבית, בר מידה. תבע את הזקן לדין תורה. אומר הזקן, בשביל מה קמה מדינת ישראל? הוא עלה מחוץ לארץ, מרבד הקסמים, מרבד השטיחים, מרבד הזה. הוא אומר, בשביל מה קמה מדינת ישראל? יש חוק במדינה. בתמימות הוא אמר לנו. אני רציתי לחייב אותו 60,000 שקל. אמרו לי, חבריי, גרמה בשוגג, גרמי בשוגג, מויסר בשוגג, פטור, אשך. לא בשוגג, הוא אומר שוגג, הוא אומר מותר. חשב שמותר, חשב זה מצווה. הלכה, לא, הוא לא הלכתי. הוא אומר, נמצא פה במדינה. הרצל חזה את המדינה, טרח טרחה גדולה, ועוד כמה פרחחים. הוא אומר, מה אתה רוצה? הוא לא אמר לי פרחחים. אתה יודע, רבי יצחק, שיש מכתבים מקהילות מסוימות בזה, לכבוד נשיא מדינת היהודים. וכותבים לו שבחים גדולים לבית ג'. טוב, עכשיו זה לא הזמן להיכנס פה להיסטוריה. שיטה שנייה, דעת מרן, כל הגרמה והגרמי חייבים אם נעשו במזיד. כך לומד אסמה בדעת מרן. כך לומד אסמה בדעת מרן. ואם כתוב, אסמה אצלנו בסעיף קטן א', שדינא דגרמי, גרמה וגרמי אותו דבר, וכך לומד אגרו. הדבר הכי חסר לי, אני דיברתי לכם כמה פעמים, רציתי להראות לכם את הגרו הזה, אני אביא לכם את הגרו, לפי דעתי זה בשין צדיק. מה הבעיה? למה אני, מה שנקרא, אסור לי להתעצב, בפרט שאין לי מחשב, אז זה מאוד מקל עליי להגיד שאני זוכר. ודאי שאני זוכר. זה גרו שכותב את זה כמה פעמים ומונה את דעת מרן שחייב בין בגרמה בין בגרמי אם זה מזיד, גרמה וגרמי לדעת מרן חייב. עד כאן שיטה שנייה. שיטה שלישית,
אני ארצה להביא לכם את הגרוע, אני כרגע לא מוצא. שיטה שלישית היא שיטת הראש. והראש, אני אגיד לך, רבי יצחק, שיטת הראש שגרם החייב כמו בבורר. גם החייב לשיטת הראש ביד חייבים לפי הראש ביד שיטת הראש מיד ביד מיד ברי הזקה, כך שיטת הראש ביד מיד ברי הזקה. אומר באמת ביד וברי הזקה זה שני תנאים? לכאורה. מראה דינר על השולחני זה לא ביד. שאלה גדולה, יש כמה יוצאים מן הכלל שאנחנו לא יודעים להסביר אותם. אם אתם רוצים לראות שאני צודק, אני לא מחפש להיות צודק, אבל זו המציאות כרגע, תראו איתי את הפתחי תשובה. אומר הפתחי תשובה, קיים אלן כרמל דדיין דינא דגרמי בעיין בשמאל בשבתו סוד הראש וחילוקים של בין גרמה וזקין פטור בני דגרמי לחייו, הם משמע מסע בנימין שהעיר בזה כתב בדברם, הוכחנו לדעת אשר הוא שער ובלבטה, כל מידי דשכיח כנסו רבנן למזים, בכל עניין בידי דו לשכיח ודחקו רבנן גרמה לגרמי. כלומר, שכיח כנסו, לא שכיח יש חילוק בין גרמה לגרמי. כל דבר שהוא עושה הנזק, או שהנזק בא מיד, יקרא גרמי. למעשה, הפתחי תשובה בסעיף קטן א', עוד כתב הראש דנוכיה מדינא דגרמי ברי הזקה, יעשה מעשה בגוף הדבר. אז אם כן, צריכים לעשות מעשה בגוף הדבר. ברי הזקה, בידיים ומיד. אנחנו נחזור על הכללים האלה כמה פעמים. עד כאן 3 שיטות. אבל חביבה עליי שיטתו של פתחי תשובה פה. פתחי תשובה עושה שילוב, ערבית אמר. מה השילוב הרב דביר? הוא אומר שכיח, תמיד חייב. לא שכיח, חייב בגרמי. שומעים? רבי יונתן, זה שילוב של 2 שיטות. אני לא רוצה להכביד בדברים, אבל קהילות קודש ספרדים, המצב יותר קל בפסק ההלכה בעניין הזה. מדוע? במידה וזה מזיק, גרם הגרמי חייב. יותר קל בבסיס. אבל מה אני אעשה? שאני לא יכול להתלהב מהאמירה שלי, כי הבית יוסף בעצמו, בספרו אבקת רוכל בסימן פ"ט, אין בידינו להוציא ממון נגד הראש. כלומר, הוא סובר שגרמה במזיד חייב, בתנאי שגם הראש משתלב בעניין. אבקת רוכל. זה יהיה כלל של... מה? פ"ט. מה? זה יהיה כלל שממש אם השולחן ערוך מרן פוסק נגיד כמו רמב"ם, ויש ראש החולק, למרות שלא עובר בשולחן ערוך, אז נחשוש? בערבית, ואומר לי, כללים במרן, כתוב בשולחן ערוך ככה, אבקת רוכל ככה, בית יוסף ככה, אלו כללים שאין להם סוף. בבתי דינים מקובל לחייב בשכיח, מחייבים תמיד, שכיח במזיד, ודאי שמחייבים. כלומר, אם יש לך את הרצווה ומרן, אתם הרי יודעים שבבית המדרש דפו, ספקספקה מוציא מאוד. במידה כזו או אחרת, כן? אני לא יכול להגיד ספקספקה מוציא ממון, כי החזון איש בכתובות, סימן ס"ד כותב, רוב ראשונים סוברים ספקספקה מוציא ממון. ספקספקה מוציא ממון כי הרמב"ם בשתי מקומות, גם בש"ו מביא אותו הגרו, וגם רמב"ם בפרק י"א בהלכות ביקורים, כותב לידי שספקספקה מוציא ממון. ולכן, אני מציע את הדברים, שאם יש שילוב של מרן, של גרמה במזיד, ושילוב של הראש, אפשר להוציא ממון. רק לגמר למלאכה לפני שאנחנו
הולכים לסדר ד', רק לגמר מלאכה, מחלוקת הרמב"ן והשח, האם גרם החייב מדאורייתא או קנס חכמים? הרמב"ן סובר, דאורייתא השח קנס חכמים. שבוע הבא, ואני תפילה אל יתהלל חוגר כמפתח, אבל היה ראוי לדבר כל כללי גרמה וגרמי, ולהמשיך ולסדר את הדברים עוד ועוד. מה? דאורייתא דרבנן 5 דווקא מינות, ואלו הם: 1. בשוגג פטור, דרבנן, זה בגלל קנס פוטרים בדרבנן. נפקא מינה, האם בניו ואחריו חייבים? נפקא מינה שלישית, גרם על ידי בהמתו. רבי יונתן צריכים להתפלפל בזה, הפלפולים יבואו, שלום רב.